שלום לכל ילדי גן הדרים, מה שלומכם? ערב טוב, גוד איבנינג, כאן גרנמה. אני כל כך כל כך מתגעגעת אליכם, אני אוהבת אתכם, ואני רציתי לשיר לכם שיר. קודם אני אשיר אותו בעברית, ואחר כך באנגלית. מקווה שהשיר הזה יעשה לכם חלומות מתוקים. מנצנץ כוכב קטן, אי אתה ומהיכן? שם למעלה ברמרומים, כנצנוץ יהלומים. מנצנץ כוכב קטן, אי אתה ומהיכן? ועכשיו באנגלית, בואו נשמע. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are. Up above the world so high, like a diamond. Diamond, yellow. In the sky, twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are. אני יודעת איפה אתם, ילדים מתוקים. אתם במיטה או בבית. אני מאחלת לכולם לילה טוב, נשיקה, כיס.